קבלו סוכריה לחנוכה, נר ראשון, ליל חניה. לחג פורים קוראים פורים, לזכר הפור שהפיל המן יימח שמו, ובכל זאת נעשה לנו נהפוכו. לחג הפסח קוראים פסח, בעבור שפסח השם על בתי ישראל, והבנים שלנו לא מתו במכת בכורות. לחג שבועות קוראים שבועות בגלל שסופרים שבעה שבועות, מפסח ועד יום מתן תורה. אז למה קוראים לחנוכה חנוכה? היום נלמד שיש שתי סיבות. הסיבה הראשונה למה קוראים לחנוכה חנוכה, כי זה היום שבו חגגו את חנוכת המזבח אחרי הניצחון הניסי על היוונים. הסיבה השנייה למה קוראים לחנוכה חנוכה, כי היום הזה היה כ"ה בכסלו. זה היה היום שבו הם חנו בבית המקדש למשך 8 ימים של הודיה והלל לקדוש ברוך הוא. חנו בכף ה'. חנו כף ה', חנוכה. וכך כתוב בספר החשמונאים. ויהי ביום החמישי ו-20 לחודש התשיעי הוא כסלו בשנת 840 ו-100, וישכימו בבוקר ויעלו עולות על המזבח החדש כמשפט. ויחנכו את המזבח בעצם היום אשר טימאו אותו הגויים, ויעללו להשם בשירים ובכינורות, בחלילים ובמצלצלים, ויפלו על פניהם וישתחוו להשם על אשר נתן להם עוז ותשועה, ויחוגו את חנוכת המזבח 8 ימים, ויעלו עולות ותודות בשמחת לבבם, ויפארו את פני ההיכל באתרות ובמגני זהב, ויחטאו את השערים ואת לשכות הכהנים, וישימו את הדלתות. ותהי שמחה גדולה בכל העם, כי גלל השם את חרפת הגויים מעליהם. ויצווה יהודה ואחיו וכל הקהל ישראל לחוג את חנוכת המזבח ביום החמישה ו-20 לחודש כסלו, 8 ימים מדי שנה בשנה, בהלל ובתודה להשם. הנר הראשון הוא היום הכי משמעותי של החג, כי הרי הם חנו בכף ה', וכל השאר הימים הם תוצאה של היום הזה. בכלל, ביהדות, לפעם הראשונה ולהתחלה, יש סגולה להכיל בריכוז מבורך את כל מה שיבוא בעקבותיו. כפי שמכתיבים את הדברים בפעם הראשונה, כך ימשיכו להתגלגל כל הדברים הבאים אחרים. אם הפעם הראשונה שהילד יושב ליד השולחן מלמדים אותו לפנות את הצלחת שלו מהשולחן, הוא ימשיך ויעשה את זה תמיד. אם הפעם הראשונה שמתיישבים עם הילד על השטיח לשחק בלגו מלמדים אותו גם לאסוף את הקוביות לסלסלה, הוא ימשיך ויעשה את זה תמיד. לפעם הראשונה יש כוח עצום. לראשית יש כוח שקובע את כל מה שיקרה בהמשך. הפעם הראשונה היא היסוד שעליו נבנות כל הפעמים הבאות. כתוב בתלמוד הבבלי במסכת שבת, תנור הבנן, מצוות חנוכה, נר, איש וביתו. כמה פשוט. המצווה של חג החנוכה היא שכל איש שיש לו בית ידליק בו נר. מה זאת אומרת יש לו בית? כתוב במשנה, ביתו זו אשתו. בית זה המשפחה. המשפחה הוא ואשתו. חג החנוכה מזמין אותנו להיכנס הביתה ולהיות ביחד. איש ואשתו והילדים בבית, שם להדליק נר חנוכה. לפי הארי הקדוש יש לברך להדליק נר חנוכה ולא להדליק נר של חנוכה, מכיוון שלהדליק נר חנוכה זה ראשי תיבות נון חת למד, נחל, שזה נוצר חסד לאלפים, שזה אחד מכינויו הקדושים של הקדוש ברוך הוא. איפה מדליקים בבית את הנר? ממש בכניסה לבית, ממש בכניסה, בדלת הכניסה ממש ולצידה. מזוזה בימין ונר חנוכה בשמאל. ככה כתוב בהלכות חנוכה. כדי שנהיה מוקפים במצוות ומוקפים בקדושה בצאתנו ובבואנו. הרב יהודה אריה לייב אלתר, האדמו"ר מגור, השפת אמת, כותב שהמזוזה מסמלת את התורה הקדושה. והחנוכיה את בית המקדש, שזה בית המתנות הגדולות שזכו בני ישראל. הרב אליעזר ולדנברג כותב בספרו ציץ אליעזר, היוונים בימי החשמונאים הבינו זאת כי הצביון המשפחתי המיוחד של עם ישראל הוא סוד קיומו, ולכן הטילו את כובד משקלם לבטלו. וכפי שמסופר במדרש חנוכה, שבין הגזרות החמורות שגזרו עלינו, גזרו גם על ביטול הייחוד המשפחתי. וכלשון המדרש, עמדו וגזרו שכל בן ישראל שעושה לו בריח או מסגר לפתחו, ידקר בחרב.
מה זאת אומרת? אמרו שהם רצו שבני ישראל יורידו את הדלתות, שלא יהיו דלתות לבני ישראל. ומי שיהיה לו בריח ומסגר, יהיה לו דלת סגורה על בריח, יהרגו אותו בחרב. וכל כך למה? כדי שלא יהיה לישראל כבוד ולא רשות. שכל בית שאין לו דלת, אין לו לא כבוד ולא צניעות. הם רצו לקחת מהיהודים את המהות שלהם. בלעם הרשע עמד והתפעל מצניעותם של בני ישראל, כשהוא ראה שפתחי האוהלים שלהם אינם מכוונים זה כלפי זה, וקרא, מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. היוונים למדו מהברכות של בלעם הרשע, שזה סוד כוחו של עם ישראל, קדושת הבית, טהרת הבית, זה החוזק של הבית, של הבית היהודי, ואת זה הם ביקשו להכחיד. ובדיוק אל הבית הזה אנחנו נכנסים, אל הקדושה הזאת, אל המקום המוגן הזה שמובדל מן החוץ, במזוזה על מפתח דלת הכניסה. שם בחוץ פרוץ, לא בטוח, מסוכן, כאן בבית טהור, מוגן, שמור. כותב הרב רונן נויבירט, עיקר מצוות החנוכה היא בפתח הבית. את אותו הפתח שניסו היוונים לפרוץ, אנו הצלחנו לשמור. משם אנחנו מפרסמים את הנס. פרסום הנס הוא פרסום שבחו של הבית היהודי. נרות החנוכה הם אלה שאמורים לחזק את התא המשפחתי ולפרסם את שלמותו, קדושתו וצניעותו קבל עם ועדה. כותב הנתיבות שלום, עיקר מלחמת היוונים להשמידם הייתה על ידי שהחשיכו עיניהם של ישראל. וכמו שבגשמיות הסומה העיוור חשוב כמת, כן ברחוניות. דהן התכלית הבריאה היא שיראו את אותו התברך המאיר בתוך הבריאה. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ויומר יהי אור. האור הזה לא היה גשמי, אלא אור אלוקותו התברך. ועם האור הזה אין כל אומה ולשון יכולה לשלוט בהם, ושוב אין מקום לתוהו ובוהו וחושך. מה הוא אומר, הנתיבות שלום? הוא אומר שהיוונים, מה שהם רצו בעיקר לעשות, זה לבטל את הרוחניות של עם ישראל, להחשיך את עיניהם, שלא יהיה לנו אור. מה זה האור? האור של הרוחניות שלנו זה הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו יודעים שזה הקדוש ברוך הוא? כי כתוב בראשית, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ואז הקדוש ברוך הוא אמר, יהי אור. והוא מסביר לנו, הנתיבות שלום, שהאור הזה הוא לא היה אור גשמי, אלא זה היה האור של האלוקים עצמו. האור אין סוף של האלוקים, זה היה האור הזה. וכמו שהוא אומר, בן אדם בגשמיות, בן אדם בשר ודם, הסום החשוב למת, מי שעיוור נחשב כמת, ככה גם ברחוניות, מישהו שאין לו אור שמחיה אותו, גם חשוב כמת. והאור שלנו, של היהודים, זה אור אין סוף שהוא הקדוש ברוך הוא. וכשלנו יש את האור הזה, הוא כותב, אין כל אומה ולשון יכולה לשלוט בהם. אף אחד לא יכול לשלוט בנו כשלנו יש את האור הזה. ושוב אין מקום לתוהו ובוהו וחושך. כשאנחנו מצוידים באור הזה של הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יכול לשלוט בנו, אנחנו מוגנים, וגם אין מקום לתוהו ובוהו ולחושך, כי הוא מלא מלא באור. חנוכה הוא ליל חניה, חנו פה. 8 לילות שבהם חונה כל המשפחה בבית ומתאחדת מול החנוכיה, מול האור הגנוז של הנרות. הביחד הזה מחולל ניסים של ממש ביחסים שלנו עם הילדים ועם עצמנו. זה ממש בבחינת נס גדול נהיה פה. כשאנחנו מתכנסים כולנו ביחד בבית, כל המשפחה, אבא, אמא, הילדים, ואנחנו מדליקים את האור הבראשיתי הזה בחנוכיה, אנחנו עוטפים את עצמנו באור של הקדוש ברוך הוא ובשמירה שלו. אנחנו מזכירים לעצמנו מה באמת חשוב כאן בעולם הזה, וכמה הרבה יש לנו רק מעצם היותנו כאן, כולנו ברגע המרגש הזה מול החנוכיה, נהנים וסופגים את האור של הקדוש ברוך הוא. זה לא מה תקנו לי, זה לא מתנות חסרות ערך מתחת לעץ, חסרות ערך כי מחר כבר ירצו משהו חדש. יש להם את כל מה שהם לא באמת צריכים, ולנו יש את היכולת לתת להם את מה שהם באמת צריכים, בית. בית מלא אור, בית של יהדות, בית של אהבה, בית של ביחד, בית שהוא המקום הכי בטוח בעולם עבור הילדים, אי של שפיות בתוך עולם לא פשוט שמחכה בצדה השני של הדלת, בחוץ. מזוזה בימין ונר חנוכה בשמאל. כשאנחנו נכנסים הביתה מתייצבת לצדנו מימין המזוזה, להבדיל בין חול לקודש, בין חוץ לפנים,
כשאנחנו יוצאים מהבית, החנוכיה מימיננו, ואת אורה ואת מהותה, אנחנו לוקחים איתנו החוצה אל העולם. אבל כדי להפיץ את האור, כדי להיות אור לגויים, אנחנו קודם כל צריכים לספוג אותו פנימה, להתמלא, להיות פח חתום בחותם של כהן גדול, פח מלא אור, ואת האור הזה אנחנו מקבלים מול הנרות של החנוכיה. היום זה הנר הראשון, זה מה שיקבע את ההמשך. היום אנחנו מתווים את הדרך, אז שתהיה לנו, לכולנו מהיום, חניה נהדרת בכל יום. אני מאחלת לכולנו חנוכה מלא אור, נר ראשון שמח ושבוע טוב. השיעור הזה, דבר התורה, מוקדש לרפואה שלמה ומושלמת בגוף ובנפש של טל בן תקווה וחנה בת שוליקה. ואני רוצה גם להזמין את כולכם להיכנס לקישור אם אתם רוצים לראות את המקורות שעליהם אני מתבססת. הכל נמצא בדפים הכתובים או בבלוג. ואני אשמח לשמוע מכם הערות באלף והערות בעין. ובכלל, ניפגש בעזרת השם בנר הבא, ובכלל, כל טוב. חג שמח.